אפשר? אני מחכה למישהו. נפנה את הכיסא ברגע שהוא יגיע. נעים מאוד, אני איציק. אני רואה שאת מחכה למישהו הזה כבר הרבה זמן. בא לך ליהנות קצת עד שהוא יגיע? סליחה? צריכה טרמפ? לא מוותר, אה? אתה לא מגיע לאן שאני צריכה. אני מגיע בדיוק לאן שאת צריכה. נראה לי שקצת הבריזו לך היום. לגשת להביא את האוטו? תודה, אני מסודרת. כמה שעת יפה. את לא מפחדת להסתובב עכשיו בגינות כאלה? תנו לי רק לוודא שתגיע הביתה בשלום. הרציחות המסתוריות המתרחשת בחודשים האחרונים ברחבי הארץ
שכנראה מדובר ברוצח סדרתי. דובר המשטרה הודיע בסיפוק שבשעות הערב עצרה המשטרה חשוד ברציחות.